אני חושבת שהכלי האפקטיבי ביותר לדעת אם העורך דין שבחרת הוא עורך דין מקצועי והוא העורך דין שמתאים ללוות אותך בהליך, זה אך ורק דרך פגישת ייעוץ. אם העורך דין הזה קיבל ממך מסמכים טרם הפגישה, קיבל פרטים שלך, והוא מגיע לפגישת ייעוץ שהוא בקיא בנסיבות הספציפיות שלך, ומשקף לך מצב משפטי כמה שיותר מדויק, כולל אסטרטגיה, איך שהוא רואה את ההליך, איך שהוא מתקדם, אז אתה יודע שבחרת בעורך דין שהוא מקצועי. אבל אם אתה אומר לו, אני רוצה ככה, ואני רוצה להשיג את זה, ואני רוצה להשיג את זה, והוא פשוט מאוד מוכר לך חלומות, מה שנקרא, ואומר, כן, כן, אין בעיה, נשיג את זה, תדע שאתה בבעיה. יכול להיות מאוד שהוא יגיד לך, כן, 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 ואז אחרי ששילמת את שכר הטרחה שהוא לא מעט, פתאום אתה מגלה שהוא אומר לך, תשמע, זה כבר בעייתי יותר, וזה כבר לא כל כך אפשרי, ותראה, חסר לי מידע מפה, וחסר לי שם, ולא אמרת לי, וכן אמרת לי, ואז אתה מבין שבעצם הכנסת את עצמך למלכודת, כי הוא הבטיח לך משהו, ואתה רואה שהוא לא יכול לעמוד בו. ואם בפגישת הייעוץ היית יודע שאתה מקבל חוות דעת אמיתית שמשקפת לך את המצב המשפטי, ככה היה לך כלי סינון יותר אפקטיבי, תמורה יותר סמלית עבור פגישת ייעוץ מאשר לשלם שכר טרחה בעשרות אלפי שקלים, ובסוף לגלות ששום דבר ממה שרצית לא יכול בכלל להתקיים.